טוב, אז היי לכולם, מה קורה ותודה רבה שחזרתם לערוץ שלי. היום בעצם הסרטון אני אראה לכם למה לפי דעתי ריצ'רד הוא חלק מהאילומינטי לפי קונספירציות שלי. בואו נתחיל בסרטון. טוב, אז מה קורה חברים? אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח לי תמונה של החרא הכי גדול שאי פעם עשיתם. טוב, אז כפי שניתן לראות כאן, בעצם ריצ'רד המציא את נורת הליבון. לצד זה הוא המציא את הפיזיקה הקוונטית, ולפי דעתי הוא בעצם גאון הדור. כפי שניתן לראות כאן, הוא עושה פלקסים. אין, בחור פשוט לתפארת, אין יותר מדי מה להגיד עליו. על פי התמונות שהוא מעלה לרשת, הבן אדם הוא באמת אחד החזקים והגדולים שאי פעם ראיתי, אי פעם נראו לעיני האנושות כולה. אני אצרף כאן כמה תמונות. לבן אדם הזה יש כמה אישויות. אני בחיים לא ידעתי מי הוא היה. יוצא בשעות הלילה, חוזר בבוקר, אני בחיים לא ידעתי. הוא היה משקר לי, הוא היה הולך למכון, מתחיל עם כוסיות, ואז חוזר הביתה. חוזר הביתה לקחת את מנת החבול שלו. זה תמיד היה פאקינג טונה. חתום הוא מסתן. תמיד פאקינג טונה. הבן אדם הוא אגדה, הוא שיחק גם בדרגון בול זי, לפי מה שידוע לי. נצרף כאן כמה תמונות, כפי שניתן לראות. כן, זה היה כל הסרטון שלנו להיום. אם נהנתם, אל תשכחו לסמן לייק, להפעיל את הפעמון, תירשמו גם לערוץ, ויאללה ביי.